בעזרת השם נעשה ונצליח, אנחנו בשיעור נוסף בעקבתא דמשיחא, שפה בפרק הזה הוא מביא ממרות משם החפץ חיים. החפץ חיים, כמו שאנחנו באנו ואמרנו, סיפרנו עליו בסיפורים שונים, בזמנים שונים, קדושתו, גאונותו, תורתו וצדקותו, אבל כל פעם צריך לבוא ולחדד את זה, כי הגמרא בירושלמי, במסכת שבת בפרק א', הלכה ב', כותבת, כל האומר משמועה מפי אומרה, ירואה בעל השמועה כאילו הוא עומד כנגדו. כשאתה אומר משהו, החפץ חיים אמר, הרב עובדיה אמר, הרב הזה אמר, תדמיין שהוא כאילו בא ואומר, ואומר לך את הדבר הזה. יש יותר סגולה, לא רק בספרים כתוב שזה לא רק סגולה לזיכרון, אם אדם מתאר דמות רבו, אלא יש בזה הרבה יותר השפעה. רבי חיים עוזר, זכר צדיק לברכה, שהיה גדול הדור בתקופת החפץ חיים, היה מנהיג הדור, והוא תמיד היה אומר לחפץ חיים, תבוא לכל האספות של היהדות שעושים. אמר לו החפץ חיים, אני זקן, אני מבוגר. החפץ חיים נפטר בגיל 104, לא כמו שאנשים חושבים 94. ככה הרב שח אמר. אמר שחפץ חיים העלים 10 שנים מהחיים שלו, שלא היה רישומים, תעודת זהות וכל הדברים הללו כמו היום מדויקים, וגם היום המבוגרים אין להם תמיד רשומים. אמר כדי להוריד עין הרע. 94, באמת הוא נפטר בגיל 104. ורבי חיים עוזר אמר לו, תבוא לכל האספות. הוא אמר לו, אבל אני בקושי יש לי כוח לדבר. איך אני אבוא? אמר לו, כשהסבא נמצא על השולחן, הנכדים לא עושים שטויות. אמר לו, אתה סבא קדישה. מספיק לראות אותך כדי להתחזק. לא צריך שתדבר. כשהחפץ חיים מגיע כבר, זהו, לא צריך. לא צריך לדבר, לא צריך כלום. תהיה באספות, כבר במילא אנחנו נדע לא להגיד שטויות. להיזהר במילא, לא להציע כל מיני הצעות, לא ללכת להסכים לכל מיני פשרות ביהדות. מספיק שאתה נמצא. ולכן החפץ חיים אמר, אם זה ככה אני בא להכל. היה הולך ותורח ונוסע. זה אותו חפץ חיים קדוש, מביא כאן עוד ממרה בשמו, רבי אלחנן וסרמן, וכמובן מה שהגמרא אומרת לנו במסכת סוכה בדף כ"א עמוד ב', על הפסוק בתהילים פרק א' פסוק ג', ועלהו לא ייבול וכל אשר יעשה יצליח, זה מדובר על אדם שלפני כן בפסוק בפסוק ב' כתוב שאדם שהוא בתורת השם חפצו ותורתו יגיע יומם ולילה, עלהו לא ייבול. מה זה עלהו לא ייבול? הפסוק משווה אותו לעץ, כי האדם עץ השדה, אבל אפילו העלה שלו, מה זה העלה? דברים שנושרים, דברים שהם לא חשובים, דברים שאין להם קיום באמת, גם זה לא ייבול. אמר רב אמנונה אמר רב, אמר רב אחא בר אדא אמר רב אמנונא אמר רב, מניין שאפילו שיחת חכמים, תלמידי חכמים צריכת לימוד, שנאמר ועלהו לא ייבול. אומר בשעה שאתה רואה תלמידי חכמים באים ומדברים, השיחה שלהם צריכה לימוד, למה הם אמרו דבר, איך הם אמרו, איפה הם אמרו, כמה פעמים הם אמרו את זה, ובאמת כל הפרק הזה של מדיניות הגלות של אבותינו, פה שהוא מביא ממרות בשם החפץ חיים, זה בעצם ממרות קדושות שאנחנו באים ועושים איזה שיעורים עם משפטים, של החפץ חיים. עוד מרגלה בפומה, אומר רבי אלחנן וסרמן, היה רגיל בפיו של החפץ חיים לומר, דרושות עיניים בהירות לראות היטב היכן כתוב בתורה ומה כתוב בה. אך הכל כתוב בה. אומר יש בן אדם, המשנה אומרת, הרי באבות, הפוך בה והפוך בה דקולה בה. הוא אומר, אני לא מוצא את איפה אני כתוב בתורה. איפה המצב שלי כתוב בתורה. צריך עיניים. איך אתה רוצה למצוא את עצמך בתורה עם הראש שלך בכלל בענייני נשים, בענייני פריצות, בענייני תאוות, בענייני כספים? אם ישנם בתורה עצות עבור הפרט, קל וחומר שיש בתורה הוראות ברורות עבור כלל ישראל. וביניהם גם כיצד צריך להיות מהלך היהודים עם אומות העולם בתקופת הגלות. אם אין נוהגים לפי עצת התורה, מעמידים את כלל ישראל בסכנה חמורה. אומר, תדע לך. הרי יש לנו את הכלל מה שכתוב בתיקוני הזוהר ובעוד כמה מקומות בחז"ל, שהקדוש ברוך הוא הסתכל בתורה וברא את העולם. אז במילא אם התורה באה ואומרת לך גם איך להתנהל ביחס שלך עם אומות העולם, מה לעשות, במי לבחור, במי לתמוך, מה הדרך של התורה, ואתה מחליט, עזוב, לא נראה לי. אני יותר הולך עם פוליטיקה. מה, התורה פוליטיקאית? התורה מבינה בפוליטיקה? מה התורה מעניין אותה אם תבחר בטראמפ או ג'ו ביידן? מה התורה מעניין אותה הפילוסופיה? עזוב, התורה זה סתם להיות בבית מדרש, תהיה סגור, אל תפריע לי, אני לא אפריע לך, זה תורה, נכון?
אומר החפץ חיים, אתה לא מבין מה זה תורה. התורה היא תורת חיים, היא מייעצת לך על כל דבר, היא נמצאת בכל דבר, יש לה דעה על כל דבר, ואם אתה עושה ככה אתה מצליח, ואם אתה לא עושה ככה אתה נכשל. כי זה הקוד לפיצוח התורה. עד הדורות האחרונים ניהלו היהודים את מדיניות הגלות שלהם בהתאם לעצת התורה. אומר כל הקדושים, כל מנהיגי הדור, אם זה בתקופת בית המקדש, החורבן בית המקדש השני, ששם התנאים הקדושים, קודם הליכתם לרומא לבטל גזרות קשות, היו נוהגים ללמוד את פרשת יעקב ועשיו, ושם מצאו ציוני דרך לפעולתם. ככה מובא במדרש רבה בבראשית, בפרשה הנחית בסימן תדוו. גם הרמב"ן בפרשת וישלח אומר את זה, אומר שמה שיעקב התנהג עם עשיו, זה בדיוק מה שאנחנו צריכים לבוא ולהתנהג עם האומות. בזמן האחרון השפילו את כבוד התורה, שואלים לדעת תורה רק בענייני אמירת קדיש. אך שאלות מדיניות, היינו שאלות הנוגעות לכלל ישראל, סבורים שאין להם כל שייכות לתורה. וזה באמת אחד הדברים הכי מצערים. מיום שאנשים חשבו שצריך להיות מדינאי ופוליטיקאי כדי לנהל מדינה ולא צריך דעת תורה, והרב הוא רק בשביל אזכרות, או תבוא, אתה רב, כן, בוא תעשה אזכרה, רק בשביל קדיש וקדושה, שהרב לא צריך לבוא ולהגיד את דעת התורה להנהגה בחיים, מהיום הזה נחרב כבודה של תורה. הרבה אנשים אומרים, אתה יודע מה, תורה זה יפה, אתה יודע למה תורה זה יפה? כי זה בית כנסת, כי זה קידוש בשבת, שמביאים את הבורקס, גבינה עם ביצים חומות ככה, טובות ככה, מלפפון חמוץ, קוגל, זה תורה, זה יהדות, זה רב. רב זה נחמד, זה חזן, מפייט לנו, זורקים סוכריות בשבת, שותים קצת ערק בשבת. זה לא רב, זה מועדון. זה לא בית כנסת. זה בית קפה. מה זה רב? רב זה אחד שלוקח את התורה ומכניס אותנו לתורה, תורת חיים. צערנו היום לוקחים כל מיני אנשים שבכלל לא מבינים מימינם ומשמאלם בדיני תורה, בענייני תורה, בהנהגת כלל ישראל, אבל יש להם מהירות לשון. אחד למשל כמו שפירו, שממהר, מדבר מהר, אבל הוא בעצמו אומר שהוא לא מאמין בתחיית המתים. אומרים לך, תקשיב, זה טוב, זה חזק. זה טוב, למה? כי הוא, תקשיב, הוא פוליטיקאי, הוא יודע לדבר, הוא פוליטיקורקט, הוא יודע מה להגיד, הוא יודע מה לא להגיד, הוא יודע איך לסובב את כולם על האצבע, הוא יודע איך להתחבר למיסיונרים, הוא יודע את הדברים האלו. אבל תיקח אחד, למשל, כמו הרב קניבסקי, שאתה בא ואתה שואל אותו מה לעשות, הוא אומר לך, בועה, בועה, זה ראשי תיבות, ברכה והצלחה, ברכה והצלחה, אתה לא מבין בכלל מה הוא רוצה ממך. אתה אומר, זה בכלל, מה הוא מבין במדיניות? מה הוא מבין בפוליטיקורקט? מה הוא מבין במי לבחור? במי להצביע? כמה רייטינג לעלות? כמה אחוזי רייטינג? מה הוא מבין? אומר החפץ חיים, מהיום הזה שעזבו את אותם התנאים, את אותם הקדושים, את אותם הרבנים, זה נקרא השפלת הכבוד התורה. חושבים שהרב שייך רק לברכות, לקדיש. אך שאלות מדיניות, היינו שאלות הנוגעות לכלל ישראל, סבורים שאין להם כל שייכות לתורה. לשם כך קיימים מדינאים המקצועיים והסופרים, והם מנהיגי הדור. וכאן שואל הרב אסרמן שאלה עצומה, שבעצם על השאלה הזאת, הלוואי והייתה לנו תשובה אחרת ממה שהוא עונה. אבל לצערנו הוא ענה את התשובה, והתשובה הזאת צודקת, והפרי ביושים אנחנו אוכלים את זה עד היום. מאיזה מקור שואבים הם את שיטותיהם הפוליטיות? יש אחד מדינאי, רמטכ"ל, מקצועי, סופר. מאיפה הוא שואב את המחשבה הפוליטית שלך? מה הוא אומר לך? תקשיב, אני נולדתי לאבא ימני, לאבא רפובליקני, לאבא דמוקרטי, אמא שלי הייתה ככה, או בסדר, יפה, ואבא שלך מאיפה הוא שואב? או, אבא שלי למד אצל המורה הזה והזה. והמורה הזה מאיפה הוא שואב? או, הוא למד אצל הכומר הזה והזה. והכומר מאיפה הוא שאב? אומר, הכומר לא יודע מאיפה הוא שאב. כנראה אולי מכומר אחר. אומר, בסדר, תלך, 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 מאיפה הראשון? בסוף זה מישהו המציא את זה. זה ייצור בשר ודם שהמציא את זה עם כל השכלול של המוח שלו, הגאוני, הרעיון הגאוני ככל שיהיה, אבל אותו בן אדם הוא בשר ודם. זה אחד שלא מתגבר על תאוות. זה אחד שאישה יכולה לסובב אותו, כסף יכול לסובב אותו, תאוות כבוד יכול לסובב אותו, תאוות ניוף יכול לסובב אותו,
תאוות אכילה יכול לסובב אותו, ואתה הולך ושומע למישהו שבעצם היה שפל בכל קנה מידה מוסרי רוחני, ואתה אומר, יש לו באמת עמדות טובות, חזק וברוך. למה? כי ככה נראה לך. הוא אומר, אבל בעצם מאיפה הוא שואב את התורה? מהתורה שלהם. ומה זה התורה שלהם? נהיה ככל הגויים. יש לצערנו עוד מזמן שמואל הרמתי, עוד מזמן שעם ישראל היה ממש בחיתוליו, כשבאו ונכנסו לארץ, שהקימו את המלך החדש, במה שמסופר בשמואל א', פרק ח', פסוק כ', וגם בתקופה אחר כך, בנביא יחזקאל, בפרק כ', פסוק ל', רצון להיות ככל הגויים. ולצערנו כל הקמת המדינה הושתתה על הדבר הזה. יש שיר של אחד מסופרי עמנו, שם רשעים מרכב, נחמן ביאליק, הוא בעצמו היה בחור בישיבת וולוז'ין, אחר כך פרק עול. הוא למד עם רבי ברוך בר לייבוביץ', זכר צדיק לברכה, פרקת שמואל. והוא היה אומרים אפילו יותר מתמיד ממנו. ואחר כך הוא בא ונטל להשכלה, כפר ונפל ושגה. פעם אחת רבי ברוך בר, מישהו שלח לו שביאליק רוצה להיפגש עם הרב. אז הוא אמר, טוב, נו, ממש, כמה דקות, כי אין לי זמן, אולי ביאליק הגיע, איכשהו נכנס אליו, רבי ברוך בר הסתובב, נתן לו את הגב. ז'ליק אמר לו, אתה לא מסתכל עליי, כי אסור להסתכל בפנים של רשע, נכון? אמר לו, כן, אתה רשע, אסור להסתכל בפנים שלך. אבל תדע לך שעל הכל האלוקים יביל במשפט. אל תחשוב שאתה יודע מה, כשאתה מחלל שבת, אז אתה יודע מה, האלוקים לא ידון אותי על ביטול תורה. מה שהגאון מווילנה אמר, יש דין ויש חשבון. ז'ליק כמובן לא חזר בתשובה, אבל אחרי שהוא מת, רבי ברוך בר בכה עליו. הוא אמר, עכשיו הוא רואה את האמת. עכשיו הוא רואה את האמת מול העיניים. עכשיו שמלאכי חבלה תופסים אותו. עכשיו שהוא נענש והנשמה שלו נקרעת ומשוועת לעזרה. ואותו ביאליק בא וכתב שיר, שיר הלל למדינה. הוא אמר, מתי יהיה הגנב הראשון, העברי הראשון? מתי יהיה הנואפת הראשונה, הזונה הראשונה בישראל? כדי שנהיה גם אנחנו מדינה תרבותית, מדינה לאומית, מדינה חברתית, מדינה סוציאליסטית, מדינה דמוקרטית, מדינה חופשית. נפתלי הירץ אימבר, בשיר שלו שהוא חיבר, כל עוד בלב הפנימה, זה שיר התקווה ושיר גדול, והרבה אנשים התלהבו. יש משפט שם בשיר שמאוד אהוב על אנשים חילונים, להיות עם חופשי בארצנו. מה זה להיות עם חופשי? הפשט שהוא התכוון זה להיות עם חופשי ללא שיבוד גלויות, ללא שיבוד של גויים. אבל היום באים ואומרים להיות עם חופשי זה חופש דעת, חופש מדעת, חופש מאלוקים. תן לי לעשות מה בא לי ותעזוב אותי. וזה המחשבה נהיה ככל הגויים עד היום באה ושוטפת את כל המודה, את כל החברה הישראלית. ובהתעלמות מוחלטת מתורת השם, אותם האנשים, אותם מדינאים, אותם פוליטיקאים, לא מעניין אותם תורה. כשם שלדעתם יש לחכות את הגויים בכל תחומי החיים, כך גם יש לחכותם בתחום המדיניות והמפלגות. הם אינם יודעים או נכון יותר, מסרבים לדעת את האמת, שאילו היו היהודים נוקטים משכבר הימים בשיטה נהיה כגויים, כי אתה, כשם שנמחקו עמים וגדולים וכבירים מהם, לא היה נשאר זכר גם להם. הוא אומר פה הרב דבר מאוד מאוד מיוחד. אתה עם ישראל, אתה עם הנצח. ואם אתה עם ישראל עם הנצח, איך אתה רוצה לבוא ולהפוך את החיים שלך לאנשים, לדמות אותם, לסוגי עמים של אנשים שהם לא עם הנצח? איך, מה? לא, אני אהיה דומה להם. בסדר, אתה רוצה להיות דומה להם, אבל אתה לא דומה. אתה לא דומה בעצם, אתה לא דומה בחיות שלהם. אתה לא דומה. צערנו, התיאוריה של דרווין, היא באה ושיבשה את העולם. והרבה אנשים מצאו בפורקן. למה? כי בעצם אם כולנו מוצא אחד מן הקוף. מה זה אומר? שאין הבדל בין יהודי לשחור, ללבן, לאפריקאי, לסורי, לערבי. כולנו קופים. רק מה? זה קופים של אזור מדבר סהרה, זה קופים של אזור רוסיה, וכולנו מאיזה קוף אחד קדמון, שלאט לאט התפתחו הצאצאים והלאה והלאה. אז אם אין הבדל, אז במילא אני קוף מדופלם, אתה קוף מדופלם.
אתה ערבי, יש לך שפם, אני ישראלי, יש לי בלורית. זאת אומרת, אין הבדל בינינו. עכשיו, אם אין הבדל בינינו, קוף עם קופה יכול להתחתן? מזל טוב. קוף עם קוף, עוד יותר, למה לא? קוף עם שימפנזה, קוף עם עציץ, אין בעיה. אם אנחנו קופים, אין לנו בעיה. ובעצם המחשבה הזאת, זה מה שכותב רבי חיים וסרמן עצמו בקובץ מאמרים, במאמר א', הוא אומר איך גדולי הפילוסופים פתאום שמגיעים לאמונה באלוקים, סטופ, סטופ, סטופ. לא באמת, מסבירים לך, אנחנו בעצם חלקיקים של יקום והיקום מתפזר. ואחרי שהיקום מתפזר, הוא במשך מיליוני שנה חילל שמה וטייל ביקום, והיקום אחרי שהוא המשיך להתפשט, פתאום נוצר איזה עין, והעין הזאת באה ומצאה במרחק אלפי שנות אור עוד עין, ושתיים התחברו ביחד לגולגולת, וזה בעצם היה אבן שחוקה שיצא מטפטופים תמידיים של נחל שנברא, וכל מיני בלבולי מוח. אתה אומר לו איך נברא העולם, מספר לך חצי שעה איך נברא העולם, בסוף אומר לו, תסביר לי אז איך נברא, אני לא בדיוק יודע, אני לא בדיוק שומע, אני לא בדיוק מבין, אבל לפי מה שנראה לי, זה היה פיצוץ, ומהפיצוץ הזה יצא העולם, מי עשה את הפיצוץ? למה עשה הפיצוץ? מאיפה הגיעו הגופים? מה היה לפני? כלום לא יודע, לא יודע. תגיד, באלוקים ברא השמיים והארץ, בראשית, פרק א', פסוק א', בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, לא אומרים. הוא יכול להסביר לך תורת היחסות, תורת הקוונטים, תורת כל מיני תורות למיניהם, ואת העוף למיניהו, ואת החיה למיניהו, ואת הבהמה למינה, כל סוגי החיות, העופות, הבהמות. אמונה, שפתאום הוא כבר פה נהיה חמור, נהיה טיפש. מה קרה? אומר רבי חנן וסרמן, יש לו בעיה אחת, הוא יודע שאם הוא מודה למציאות אלוקים, אלוקים לא בורא את העולם סתם. מיד המסקנה הבאה, למה אלוקים ברא את העולם, למה אני הגעתי לעולם, ואם יש לי תכלית לעולם ואני לא עושה אותה, פירושו שאני יענש, אני אקבל עונש, או שאם אני עושה אותה, אני אקבל שכר. אז אומר רבי חנן וסרמן, הם חולים, והם שיקורים בתאוות התאוות, ולכן אפילו גדולי הפילוסופים לא רוצים לבוא ולהגיד, כן, יש אלוקים. למה? כי אם יש אלוקים, במילא יש ספר, הדרכה, מה לעשות בעולם, למה אלוקים עשה אותנו, אם אנחנו בסוף מתים, למה לחיות בן אדם, בסוף ימות. במיוחד שהחיים בעצמם, לא כולם זוגה בשושנים. ולכן, כדי שהבן אדם לא יגיע למחשבה הזאת, מה הוא אומר? הוא אומר, עזוב, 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 אין אלוקים, בוא נגמור, בוא נעצור כאן. ולכן, בעצם, אני גם באתי ואמרתי בשיעורים קודמים, שבן אדם לא ייפול למחשבה של היצר הרע הזאת, גם אם יש לו אדם מסכן, הוא נועף. הוא נופל בתאווה של ניאוף, השם ירחם, הנוראה ביותר, המגעילה ביותר, כמו דור סדום ודור הפלגה ודור המבול, והכל ביחד, בסדר, אבל מה? כל זמן שהוא חוטא בדברים הללו, יש לו דרך תשובה. אבל ברגע שהוא החליט לכפור באחד מ-13 עיקרי אמונה, שחס ושלום אין בורא עולם, שקדוש ברוך הוא לא בורא, הוא משגיח ועשה, עושה ויעשה לכל המעשים, אומר הרמב״ם, אין לו זכות קיום. אדם כזה, אם אפשר היה להרוג אותו, שימות, לא להציל אותו, לא לעזור לו, נדבק בקורונה, מצוין, שים אותו במחלקה, סקור, אל תטפל בו על כלום. עד כדי כך. אבל במילא, אדם שחוטא סתם בעבירות בגלל תאוות, אין מה לעשות. זה מה שאמר דוד המלך. אמר להם, אפילו האדם שחוטא באשת איש, יש לו חלק לעולם הבא. אם הוא חוזר בתשובה, אבל אדם שמלבין פני חברו ברבים, אין לו חלק לעולם הבא. זה הוא אמר לאויבים והאסונים שלו, שהם מלבינים את פניו לפני כולם. אבל בעצם, אז אדם שעושה מתאוות, עוד יש אפשר להבין. בן אדם מסכן. בן אדם גונב, אין לו מה לאכול. גונב, אל תבוז לגנב, אומר שלמה המלך. עד גנב רעב, הוא צריך להכיל ילדים. גונב, זה לא מצדיקים אותו. אבל בעצם אתה מבין בוא'נה, יש מה לשמוע במה שאתה עושה. אבל אדם שבא ואומר, רגע, אין עולם שהקדוש ברוך הוא ברא. אין אלוקים, אין תורה. היה אומר הרב מבריסק, דבר מביל. הוא אמר, אין כזה דבר שוגג בכפירה. אין אונס בכפירה. אם אתה כופר, תדע לך, אתה תשרף בגיהנום. למה? הוא אומר, לא לימדו אותי, כן לימדו אותי, אני תינוק שנשבע. הוא אומר, אין תינוק שנשבע בעניינים של כפירה. הוא אומר, למה? כי להגיד שהעולם נברא מעצמו, אתה צריך להיות חמור, אתה צריך להיות מטומטם. אתה מבין? אז מה תגיד? או, אני תינוק שנשבע. רגע, תינוק שנשבע, מה זה אומר? אתה טיפש? זה אומר, אתה חמור, אין לך שכל? מה זה אומר? מה זה אומר תינוק שנשבע? שאתה לא מכיר את התורה, בסדר. לגבי התורה, דיני התורה, בסדר. אבל להגיד שאין בורא לעולם, זה אפילו טיפש לא אומר. תבוא לטיפש, תגיד לו, יש לי פה טלפון. מישהו עשה את הטלפון או שהטלפון עשה את עצמו? ברור. אז מה פתאום שמגיעים לעולם, וכמה שאדם מתבונן בעולם, הוא יודע כמה עולם
יותר סבוך, כמה העולם צריך יותר השגחה פרטית, כמה העולם הוא בלי סוף של תכנונים ועניינים ודקות, דקות, דקות, שברגע שבן אדם מתערב בטבע הוא יכול לבוא ולקרוס ולהפיל את כל מהלך העולם. למשל, היה קבוצה של זיאולוגים שהחליטו לבוא ולהתערב בשרשרת המזון בטבע באפריקה. ואמרו מסכנים, כל מיני סוגים שם של זברות, של כבשים, של טלאים, שהורגים מהם הרבה. בוא נעשה נגדר אותם. ובשטחים עצומים, אבל שלא ייכנסו אליהם הרעיות. ומה קרה? אחרי תקופה של כמה שנים הם התרבו בצורה מבהילה, התחילו לחסל שטחי מרעה בצורה נוראה. זה אוטומטית פגע במצב האקולוגי של כדור הארץ. זה במילא פגע בחמצן באוויר. זה פגע בכולם, והתמותה הייתה גבוהה, ובלגן שלם. למה אתה מנסה להתערב בדבר כל כך מושלם שנקרא העולם הזה? למה אתה מנסה? זאת אומרת, אדם שחושב שאין אלוקים, אז הוא תמיד מנסה לשפר. אתה יודע מה? אולי יהיה פחד. אולי יהיה זה, אולי יהיה זה. זה מה שראינו בפרשת דור הפלגה, בפרשת נוח. מה הם אמרו? הם אמרו כמה וכמה הסברים למה הם רוצים לבנות מגדל כזה גבוה וראשו בשמיים. למה? אחד מהם אמרו, יש בעיה. הרקיע כנראה חלש. פעם בכמה מאות שנים הוא נופל. ואיתו נופל כל המים. אז מה נעשה? אנחנו נלך נבנה סמוכות לרקיע. מה זה סמוכות? נחזק שם, נשים פלטות, ברגים, עניינים, שלא ייפול לרקיע. מחשבה שנייה, יש שם מישהו, קדוש ברוך הוא, לא רוצים אותו, נלחם איתו, נוריד אותו. בוא נחשוב לרגע, האם יש הבדל בכפירה בין המחשבה הראשונה לשנייה? מחשבה הראשונה, מה היא הייתה? אין עולם, אין משגיח. אתה יודע, קרה מבול, זה סתם. זה היה בטעות. טעות, לא, לא, לא באמת. אבל היה, אתה רואה שכל אחותי מתו. זה היה בפוקס. זה מה שאומרת התורה, האדם שבא ואומר מלשון קרי, מקרה. זה מקרה, לא בדיוק. זה בטעות, לא יובע השם סלוח לו, אדם שאומר כזה דבר. שלום יהיה לי, כי בשרירות ליבי ילך. כי מה שקרה שם זה סתם, אתה יודע, פה היה אסון, פה היה טבע, פה בדיוק היה פיגוע, פה בדיוק נפלו בנייני התאומים, פה בדיוק קרה איזה... הכל זה מקרים, אני יכול להסביר לך כל דבר, זה בדיוק, זה קונספירציות, זה עניינים, אתה לא באמת יודע. אומר אלוקים, זה אני עושה את זה, מדי עם הדמיונות. אתה חושב שהכל זה מקרה? הכל אני מתכנן, למה אני קורא פה ולא פה? למה שם ולא שם? למה הבן אדם הזה מת והבן אדם הזה חי? מה הוא יעדיף עליך? למה אתה לא שייך לבין הנפטרים? אתה עושה משהו שהנפטר לא עשה? אתה יותר חשוב לקדוש ברוך הוא, מה ישנה דעי דמך שמה כתפה? זה בארמית, האם הדם שלך יותר אדום? למה אותך צריך להחיות ואותו להרוג? ואם בן אדם אין לו את התשובות לשאלות הללו, אז הוא צריך לפחד, צריך לדעת, הלו, מה קורה? ולכן המחשבה הזאת בעצם, שכל בן אדם ובן אדם, בת אדם, בני אדם, שנמצאים כאן בעולם הזה, צריכים לבוא ולחשוב, הלו, הלו, יש מציאות השם, יש בורא לעולם. בסדר, יש לי תאוות, צריך לבוא ולהתגבר על זה, איך להתגבר על תאוות? הגמרא אומרת, קידושין דף למד עמוד ב', וסוכה דף ב' עמוד ב', שאלו, תדע לך, יש לך תאוות, היצר הרע רק בתורה. רק בתורה, לא בחסד, לא בצדקות, לא בזיכוי הרבים. אתה רוצה לשמור את התאוות של היצר הרע? זה רק בתורה. רק בתורה, תורה, תורה, תורה. כמה שיותר תורה, ככה תצליח יותר לשבור את היצר הרע. אבל מה הבעיה? היצר הרע אומר לאדם, עזוב, עזוב, לך תעשה מצוות נדירות. יש מצוות פטר חמור, 3 שעות נסיעה, תיסע לשם. אז הוא נסיע 3 שעות, נמצא במקום 3 שעות, חוזר 3 שעות, איבד 9 שעות. כמה דפי גמרא היית יכול לעשות ב9 שעות? מינימום 9 דפים. מינימום, שעה דף. אתה יודע מה? נלך לקראתך. 4.5 דפים, עמוד בשעה. וכמה תורה היית מכניס? כל מילה הרי, כל עוד זה מצווה. אז הרבה יותר מצוות היית עושה אם היית יושב בבית ולומד דפי גמרא. וגם אם היית מספיק רק דף אחד ב9 שעות האלה. גם היה שווה לך. כי כל מצווה אחת של התורה, כמו שאומרת הגמרא בתחילת מסכת עבודה זרה, בדף ג' כל חפצים לא ישבו בה, אפילו חפצי שמיים לא ישבו בה. אבל היצר אומר, תקשיב, שווה לי לבוא ולעשות אותו חרוץ, כן, מצווה נדירה, תלך עד לשם לברך ברוך משנה הבריאות, על איזה אחד מסכן שהוא בעל מום. אבל אתה הולך עד לשם בשביל לברך ברוך משנה הבריאות, זה ברכה אחת, כל השעות של הנסיעה זה ביטול תורה. יכולת לשבת בבית, לשמוע שיעורי תורה, ללמוד תורה, לעמול בתורה. אבל כל המחשבות הללו הן מחשבות רחוביות, בוא נקרא לזה ככה. מחשבות שמה שהרחוב אוהב,
כן, וזה, ותעשה, ויש מצווה נדירה, וטקס, וטקס הנחת אבן הפינה, וטקס הזה, וטקס הזה, ושכה, בסדר, זה דברים נחמדים. אבל זה לא דברים שהם לדעת התורה. ולצערנו, גם החיים עצמם, הרבה אנשים לא מבינים למה צריך לבוא ולשאול דעת תורה בכל דבר. למה לבלבל הרב את המוח? תן לו את החיים שלו, אני אשאל את הרב, רק כל מיני שאלות, אתה יודע, הלכות, אם חתכו בצל בסכין בשרית, עכשיו הבצל נהיה בשרי, אם תגנו אותו עם חלבי, כל מיני שאלות, מתי אתה נזכר ברב כשיש בעיות, בעיות בהלכה. אבל מה, בחיי היום יום, מי להצביע, מה לעשות, כל המדיניים, המדיניות, כל הפוליטיקה, הכל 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 זה נהיה ככל הגויים. יש כאן בארץ דוגמה מאוד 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 שלצערנו כואבת, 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 כואבת. אני דיברתי על זה גם בשיעורים. כשהתחיל הקורונה, שאלו את מרן הרב קניאבסקי שיהיה בריא, שדרך אגב הוא בעצמו חלה בקורונה ויצא מזה והכל בסדר, האם לסגור את הישיבות, את התלמודי תורה, את המוסדות, מה הוא אמר? מילה אחת. חלילה. לא. מיד כל הרחוב החילוני הביאו את ההסרטה הזאת, מישהו השיג את ההסרטה הזאת. הרב קניאבסקי, תמשיכו את ההדבקה בכל הכוח. מה? הוא מעולם לא אמר את זה. מה הוא אמר? הוא בסך הכל אמר, לימוד תורה. תמשיך ללמוד תורה למרות הקורונה, כי זה לא במצב של פיקוח נפש לפי דעתו, זה לא במצב כזה, במיוחד שזה נוער, שזה מתאים, שבו עכשיו אנחנו רואים כמעט שאין נפגעים מזה. כולם, איך אתה לא מתחשב בכללים? טוב, עברו 3 חודשים. יש כאן רמטכ"ל, אחד בשם כוכבי. הלך ורצה לעשות תרגיל בגולן עם אלפים של חיילים. צריך אוטומטית לקבץ את כל החיילים. אי אפשר לעשות תרגיל עם מסכות. אחד על השני, נדבקים, נשכבים אחד ליד השני, כמה ימים בשטח, צמודים אחד לשני, אוכלים אחד מתוך השני. אמרו לו, זה מסוכן עכשיו קורונה. מה הוא אמר? לא אכפת לי, צהל ימשיך, אפילו אם יהיה 1,000 חיילים שידבקו, שווה לי. מה כל התקשורת אמרה? לא אמרה בכלל. למה? כי הוא כוכבי הזה, הוא רמטכ"ל. אבל הרב קניאבסקי, מה הוא מבין? זה בדיוק מה שאומר הרב אסרמן בשם החפץ חיים. משעה שהחלטתם לקחת מדיניים פוליטיקאים שכל מה שמעניין אותם זה המדיניות שלהם. זה לראות יותר יפה בעיני החברה. זה לבוא ולדבר אנגלית רעותה עם הרבה רע, אפילו שהוא לא מבין מה הוא אומר, אבל זה נשמע יפה. ולבוא ולשים כל מיני שירים שכולם ישירו וינופפו ויגידו כל מיני אותיות באנגלית, וזהו, עשה את השור שלו, עכשיו אני בסדר. רגע, מה הדעה שלך לגבי תורה? אמר, או, תורה זה בבית כנסת. זה ספר תורה, אנחנו מנשקים תורה, אוהבים תורה, אבל סוף התורה, שמים בארון, הוא סוגר את הספר תורה בפלדלת, למה שהתורה לא תברח פתאום לנסות להחזיר אותו בתשובה. וזהו, עכשיו תן לי להמשיך עם הרררררד שלי ונאומים, אבל אתה יודע, הדרך שלך היא לא טובה. הדרך שלך היא לא באה, היא בעייתית. אתה חושב שאתה מדינאי, אבל בעצם אתה מחריב את התורה. זה אדם לא מבין. יש קונטרס שנקרא מנתן למשיסה יעקב, של אחד מהסופרים בארצות הברית, הרב ברח. הוא שם כותב את כל המדיניות בעצם שהייתה להרצל. שהרצל, שם רשעים מרכב, כשהוא בא ורצה להקים את המדינה, לא עניין אותו בכלל, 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 בכלל המצב הרוחני. הוא לא ידע דעת, לא ידע מדעת, לא הכיר ביהדות, לא שמע. כל מה שעניין אותו זה בית לאומי, בית לאומי, בית לאומי, בין אם זה באוגנדה, בין אם זה באיזשהו מקום בארץ, בעולם, לא עניין אותו. שאלו את הרצל, מה דעתך על ההתבוללות? הוא אומר, התבוללות לא אכפת לי, העיקר שתהיה בארץ. לא אכפת לו. והוא נלחם עם המתבוללים שם, למה? כי הוא אמר, הרי אם אתם שם באירופה מתבוללים, אז אתם לא תרצו הרי לבוא ולהגיע לארץ ישראל. אז לכן אני נלחם בהתבוללות. אבל בארץ ישראל אין בעיה. תתבוללו, תתבוללו, תעשו מה שאתם רוצים. הבן שלו, לבן שלו, האנס, הוא לא עשה ברית מילה. וכשבא איזה רב אחד לדבר איתו, מה הוא אמר לו? יוצא, לא, זה משהו אישי, משפחתי, אתה לא צריך להתערב.
אמר לו, איך אישי משפחתי? הרי אתה מנסה לייצג את כלל ישראל. הוא בכתבים שלו כותב שאנשים חשבו שהוא משיח. אתה מנסה לבוא ולגאול את גאולת עולמים? אתה מנסה לבוא ולהאיר את עיני ישראל בגולה? איך אתה לומד את הבן שלך? ובחגים הדליק עץ אשוח. הרצל לא התנצר, הוא פשוט היה טיפש מבחינה דתית, כל דת. לא עניין אותו דתות, לא עניין אותו כלום, עניין אותו דבר אחד. הכבוד האישי שלו, שאם הוא יבוא ויצליח להקים את החזון האדיר שלו, לבוא ולהקים בית לאומי בארץ ישראל, הוא יהיה מושיע. ולצערנו, המחשבה הזאת, שבעצם האזרחות, כל האנשים האלו שבעצם הם שונים מדעת התורה, יש כלל שאומרים, דעת בעלי בתים הפוכה מדעת התורה. היה סיפור, אני שמעתי את זה לפני שנים, מהרב מנחם שטיין, שיהיה בריא, ואומר, היה בזמן החזוני שיהודי אחד, פלאי, לא היה בן תורה, אבל כל מה שהוא היה אומר, אחר כך היו שואלים את החזוניש, החזוניש אומר בדיוק ככה. אנשים התפלו, מי זה? אולי הוא צדיק נסתר? אולי הוא לומד בסתר? עקבו אחריו, ראו בן אדם נוחר בסתר. בסתר ובגלוי. יושן, לומד. עקבו אחריו תפילות, גם לא משהו, אמרו, לא יודע מה הוא. עקבו אחריו חודש ימים, אחרי חודש ימים התייאשו. אמרו לו, תגלה לנו את הסוד שלך, איך אתה יודע כל פעם לקלוע לדעת הוראה, כל מה ששואלים אותך אתה עונה, ואחר כך החזוניש אומר אותו דבר. תגיד לי, אולי אתה לומד, לא יודע, אתה לומד תוך כדי שאתה נוחר, איך? התחיל לצחוק, אמר להם, לא צדיק אני ולא בן, תלמיד חכם יש לי, ולא כלום. סך הכל, אני שומע, את אותם האנשים, יושבי הברזלים, כל האלו שמנעיסים על כל העולם, חושבים שהם מנהלים את המדינה, העמי הארצות, הבעלי בתים, מה שהם אומרים, אני אומר הפוך. וזה דעת בעלי בתים, הפוכה מדעת תורה. וזה דעת תורה, זה דעת החזוניש. לכן אדם לך צריך לדעת, לא רק לבעיות הפרטיות יש לך בעיה בה, יש לך פתרון לתורה, אלא גם לבעיות הכלליות, הכלכליות, ובעזרת השם יהיה רצון שנזכה כולנו, לקדש שם שמיים, לפאר ולרומם קרן התורה, ולהפוך את התורה שלנו לתורת חיים באמת, אמן כן יהי רצון. בשם השם נעשה ונצליח, שלום וברכה, צופים יקרים, יש לארגון בעזרת השם, בשורות טובות, בשורות משמחות, אפליקציה חדשה, הרבה יותר זריזה, הרבה יותר קל לראות את השיעורים הקדושים של הרב אפרים כחלון, הרב ירון ראובן, הרב חיים כחלון, ועם הרבה חומר, הרבה קידוש השם, וחוץ מזה יש גם אפשרות לזכות את הרבים דרך האפליקציה עצמה, ללחוץ על שר, גם יש מקום בשביל שאלות ותשובות שיכולים לשאול דרך האפליקציה, ולקבל תשובה דרך האפליקציה מהרבנים עצמם, ואפשר לתרום, אפשר לזכות הרבים הרבה דרכים, בעזרת השם, תהנו מהאפליקציה, ותזכו למצוות. כל טוב, ברכה והצלחה.